רץ מהר חושב לאט, אוקיי, אני מרגיע, מסדיר את הנשימה, שוטף פנים, אני מזיע. כל כך הרבה חופש, כל כך הרבה משמעויות, למה תמיד נחנק שמתבונן ורואה רק טעויות? אבל אני מתלבט לזה כיוון אני אזרום, שמאלה או ימינה, אבל הרמזור מראה אדום. מסונבר, כבר לא רגיל לאור, יוצא ממנהרה אבל עדיין רואה שחור. הלכתי מרחק עצום כדי לצאת ממנה, נלחם בעצמי כמו בסיפור האלטלנה. סרבל אקדח, חילוץ כמו בסבנה, אם אתה לא מבין או לא קולט שים אנטנה. קליעים ורימונים מפרקים את החלונות, פוצעים את הקירות, נסה לראות על מי לראות. הבני זונות מדלגים, יורים חצים מחודדים, גבולים ברעלים, טיימר שמופעל אחרי שנים. ריח מתכתי חריף בהשתלטות עוינת, העיניים מקליטות הכל, התודעה מוחקת. הפסקול בחדר רק הולך ומתחזק, הלוואי כשעצום עיניים אמצע כפתור השתק ולא אראה שוב. אך פרע אהוב שעשה מוב לא נכון ונפל כמו זבוב, פס לפרטים לא נח ולא מניח, די שכח להיות בסטייט אוף מיינד של קצין מסריח. אוקיי, אני פגיע, לא פורק או מספר, לגבול אני מגיע. פצועים וחרוזים מתערבבים על המחברת, מטפל את המעצור, מכה דריכה על המקלדת. חייב להתאפס כדי לסדר את המס, בקווים ישר פלס להנמיך את הסטרס. פוגש מבט כועס, ביטחון הופך לנס, רוצה שדר אספרסו אבל מרגיש קפה נמס. כל נפס ישמע כמו פיגוע, חייב מרגוע, מתנסה בכל סוגי הסמים שיש בגוע. נוחת בנתב"ג אבל עדיין מעופף, הקשר עם החבר'ה רק הולך ומתרופף. משמין לאט לאט מהסרטים שאני אוכל, בטוח שאתה לא תבין לכן גם לא שואל. שאלות בלי תשובות שמכוננות תגובות, חדות כואבות כמו שוט מה יקל חוץ מתרופות. ממציא אומץ לעמוד על הרגליים, כאבים בגפיים כי כבר שנתיים על הברכיים. אם היא לא שם נופל תוך יום יומיים, נלחמת בשיניים לשמור את הראש שלנו מעל המים. מכניסה לי לגרון מגבר ומיקרופון, הזעם דוחף החוץ את המחשבות בשיטפון. לומד ללכת, נופל קם ושוב נופל, מגלה את עצמי כדי להבריח את האופל. במעלות הצוואר מטפס נחש פוטון, לא רוצה להתייחס אלייך כאילו את קודקוד או כספיתון. אלמד להקשיב, אלחם, אני מבטיח, אבל תמיד אהיה בסטייט אוף מיינד של קצין מסריח. משקעות, מתעצבן לובש השם, נגדי יש מחאות בראש, קמפיין זוהם גם כן. תמונות רעות שרות, מעשן אול פשן פיין, לוקח לריאות, מגבש צורה על הספיים דלים ומשקעות. מתעצבן לובש השם, נגדי יש מחאות בראש, קמפיין זוהם גם כן. תמונות